המראות של 9 השריפות שמחלים אלפי דונם של חורש ומסכנים חיי אדם חזרו גם היום. ערביי עזה אולי לא באו לגבול להתעמת עם הכוחות במסגרת יום הנקסה. אולם הצליחו לשגר עשרות עפיפוני תבערה ולהצית כמה מוקדים. גם הפעם צהל לא מגיב לאירועים, ובמערכת הביטחון מודים, אין לנו מענה לטרור הזה. טרקטור שלנו עובד, אני התכוונתי אותו בעבודה שלנו, ופתאום ראינו שמתחיל להיות אשן. אנחנו בעיקרון נשבים פה בגבעה, ותמיד בקננות. איך שרואים את השריפה, אז אנחנו קופצים לדסק מסביב, מגיע מכבי אש, מגיע כל הכוח, מכבים אותה, משתלטים מהר. גם ראשי המועצות והחקלאים תופסים את הראש ולא יודעים איך לעצור את גל ההצתות שהופך לאיום ממשי. עד שלא יילקחו פה חיי אדם, אף אחד לא יעשה כלום, הם אומרים. חסרי אונים הם קוראים לממשלה לפעול נגד הטרור שמאיים עליהם. עד היום נשרפו לנו 650 דונם חיטה. חקלאי זרע, דישן, חיכה וחיכה וחיכה לקצור, ולצערי הרב בא אפיפון וגמר את העניין. עד לפני כמה ימים לא התייחסו בצהל בכלל לתופעה. כל הניסיונות למצוא פתרון טכנולוגי עלו בתוהו, כרגע הצבא משדר יותר ייאוש מנחישות להתמודד עם התופעה החמורה. שר הביטחון אביגדור ליברמן אומר הבוקר כי גם הקריאות לסיוע הומניטרי לרצועת עזה לא יעצרו את טרור ההצתות. אנחנו פועלים מתי שצריך, כמה שצריך ואיך שצריך, וככה זה יימשך. מזירה בוערת אחת לאחרת, ריח המחדל גובר על ריח השריפות. השר לביטחון פנים גלעד ארדן קרא הבוקר לטפל בטרור ביד קשה ביותר, גם אם זה אומר שיש לחזור לאימות ברצועה. מבחינתו, יש לחזור כבר עכשיו למתכונת של גביית מחיר כבד מארגוני הטרור, כולל סיכולים ממוקדים. לאור זאת שהחמאס הוא זה שגם מאפשר את שילוח עפיפוני התבערה, אנחנו צריכים לחזור כבר למדיניות הסיכולים הממוקדים. בעזה הבינו את נקודת התורפה בעוטף ואת חוסר התגובה בצהל. כשבצד השני מבינים שאין כאן צבא שישגר פגז לעבר חוליית הצתה או יבצע ירי הרחקה, מסתבר שבניית עפיפון ושיגורו עם חומר בעירה גורם נזק כבד יותר, גם מבחינה כלכלית, וגם מייצר תעודה תקשורתית גדולה יותר, להפגנות אלימות או חדירות בגדר.